כסף זה מסוכן. לא רואים אותנו, לא רואים אותנו. אני לא יודעת אם רואים או לא רואים. גם עם האחו זה מספיק שרח השפנתי לו. בדיוק, את מטורפת. נכנסתי לה בחדר יום אחר, אמרתי לו, אתה מורזב ממני שהשמנתי ככה, הוא חשב שאני משוגעת. את משוגעת? מה זה הוא חשב? אין דבר יותר סקסי בעולם מהתאומים שלך. איך. אני מכור לגודל של הרגל. איך, אתה תדבר יפה. חיים, יש לי, נראה לי, כובע גרב שם על יד, אז זה תבין. לא, לא. אני אוכל עם כיפה, כאילו. תשים את הכיפה השחורה שלך, היא פה. לא אוהב ללכת עם הכיפה השחורה, אני נראה כמו עבריין. אבל אתה לא יכול לשים כובע גרב בצילומים האלה, זה לא יפה. למה צחיק אותך? כי זה נכון. מה, אני רואה את עצמי, אני לא מטומטם. מדר זה מצחיק, את מעין זה מדליק, כן? כן, את מעין זה עושה לה את זה, אני יודע. זה מגניב אותה, שאני הולך עם הכיפה השחורה. היא חולה על זה, זה יקרה תחפש את הרוצים שתשים את הכיפה השחורה. שים את הכיפה השחורה, שים. בחוץ אני אסתובב עם זה. אבל ערב שבת, אביחי, שים את הכיפה השחורה. אבל אביחי מוצא שבת. אבל אביחי יכול. לא, לקליפ אני לא אשים, אני לך באוכל כאילו אני אשים. אוקיי. בסדר, לא, אבל איך עדיין יש פה קונפטי של הסילבסטר? בחיית. חיכיתי כאן. איזה כיף שיהיה קליפ כזה, מאמי. אני לא הבנתי. מה זה אומר? מחר, שיתחיל השידור. כן. אז אח אמר לי שהוא עושה קליפ, שהוא מרכיב אותו מכל העונות. ויש קטע בתוך הקליפ, ש... שהרי כל עונה יש תמיד ארוחה של חמש אנשים ערב לפני הגמר. אוקיי. הוא כמו עונה שעברה, שזה היה ארבעה. כן. אז בקליפ הוא מראה רק את הארוחות או כל מיני קטעים? לא, זה היה בסוף של הקליפ, הוא רוצה להראות את הארוחות, ואז כל מיני קטעים מהארוחות. אבל בקליפ יהיה גם קטעים מעונות קודמות, סתם קטעים, לא רק של הארוחה? כן, אבל אני מניח שזה יהיה קטעים ממש דומיננטיים, כמו גמר, כמו